עכשיו בואו נגיד שלום לאלונה משרקי, שלום אלונה. שלום. בעצם יש לך שני דודים שמעולם לא ראית, ולמעשה בגרסה הרשמית הם בכלל מתו, קצת אחרי לידתם, נכון? ובכל זאת את מאמינה שהם חיים. כן. ואפילו פרסמת סטטוס שאנחנו רואים כאן בניסיון למצוא אותם. כאן אנחנו רואים תמונה של סבא וסבתא שלך, בואי תספרנו מה הסיפור, לאן לדעתך, איפה נמצאים היום שני הדודים שלך שנטען שהם מתו קצת אחרי לידתם? זה מתחיל כך שסבתא שלי הגיעה לבית רבקה בפתח תקווה, בהיריון חודש תשיעי, לידת תאומים, לידת תאומים בריאים בחמש דקות. לאחר לידה לקחו לה אותם לחדר תינוקות ולא נתנו לה לראות אותם. לפני השחרור אמרו לה שצריכים לקחת אותם לבית חולים באפולה, וככה הם נשארו שם שבועיים בציפייה שישלחו מכתב לבוא לקחת אותם, ואחר שבועיים הודיעו להם שבזה אחר זה שהתינוקות נפטרו. נפטרו. למרות שהיא ראתה אותם שהם יצאו בריאים וכולי, זה מזכיר סיפורים שסופרו לאורך השנים על הדברים שהתחוללו באותה תקופה, שהם סיפורים יחסית מוכרים. אבל את היום בעצם מחליטה למצוא את שני הדודים שלדעתך חיים, ואת עושה את זה דרך סטטוס. הפייסבוק, כן. וא', למה את פונה לפייסבוק? את באמת מאמינה בכוח שלו למצוא את ה... אמרתי, למה שאני לא אספר את הסיפור של סבא וסבתא שלי, הסיפור שהם לא היו מסוגלים לספר. וגם הם כבר שכנעו את עצמם באיזשהו שלב שהילדים אכן מתים. יש בינתיים פידבקים? יש המון פידבקים, אנשים שמשתפים אותנו בסיפורים שלהם גם כן. דודים שלי מאוד מתרגשים, הם קראו את הסטטוסים האחרים של האנשים שמעבירים הלאה, בבקשה תשתפו, תעבירו, שאולי הם יצליחו למצוא את התאומים האבודים. ויש מעט מאוד תגובות שהם ככה אומרים שאנחנו פרנואידים, שאנחנו לא, כאילו, קצת הזויים, אבל... תשמע, כזאת כמות של סיפורים, היא פשוט הולכת ונערמת. ואת באמת מאמינה שאפשר למצוא אותם? לדעתי כן, כן. מה תגידי להם אם ירימו טלפון ויגידו לך זה אנחנו? ברוכים הבאים. ברוכים הבאים למשפחה. וסבא וסבתא שלך, יש לך תמונה שלהם פה, נכון? את יכולה להראות אותם למצלמה, אולי א' זה יעזור למישהו להבין שהוא דומה למישהו, ולא סתם את הבאת את התמונה, כי את אומרת, תשמעו, סבא בעיקר, הוא לא... מאור בהיר יחסי, כן. זאת אומרת, מה זה אומר על הדודים? זהו, סבתא שלי אמרה שכשהיא ביטה בהם, כשהם נולדו, אז היא ראתה שהם מאוד בהירים. אוקיי. כמו סבא שלי, ותשמע, זה ככה הרבה יותר קל להעלים ילד ולהגיד, הוא שייך למשפחה אחרת, הוא לא בא בכלל ממשפחה תימנית. תגידי, מה סבא וסבתא שלך, שאינם בין החיים היו אומרים על הפנייה הזאת לטכנולוגיה, לפני למצוא את הבנים? זה היה קשה להם מאוד. כן? סבתא שלי לא רצתה... להתעסק עם זה בכלל. היא פוחדת לראות ילד אחרי כל כך הרבה שנים, מה יהיה, אם בכלל הילד שלי, סבתא שלי גם הייתה מאוד דתייה, פתאום היא תראה מישהו שהוא בכלל מנטליות אחרת, אז זה קשה. כן. אז היא לא רוצה לדבר על זה הרבה. וסבא וסבתא שאחרי לקחו את זה קשה? לאורך השנים? ברור, סבתא שלי לא תפקדה אחרי הסיפור הזה, היו לה שלושה ילדים לגדל, היא לא הצליחה לתפקד איתם. זה השפיע עליהם עד יומם האחרון? לדעתי כן. לדעתי גם זה גרם לה למצב בריאותי, לא... היא לא הייתה בקו הבריאות בסוף ימיה, היא נפטרה נורא צעירה בגיל 73, ולדעתי זה מאוד השפיע עליה, על המצב הנשי ועל המצב הבריאותי. אז מה, את מרגישה שאת עושה את זה למענה? למענה, ובשבילם, תשמע, אני לא יודעת, אם הם יהיו בחיים, אני לא הייתי עושה את זה בחיים שלי. אבל היום, אחרי שהם כבר נפטרו, אני יכולה להגיד למה שאני לא אנצל את זה, ואם יש סיכוי שהאמת יצא לאור. טוב, אז אנחנו כמובן נעקוב, וכמובן אם יהיה משהו אנחנו נעדכן, ונעקוב ונלווה אותך. ותודה רבה על האומץ לכתוב בפרס הזה, ותודה שבאת אלינו. תודה. מהצד השני פנינו לבית החולים העמק באפולה בניסיון לקבל מהם תגובה, אולי עזרה, והם אומרים לנו ככה, מתאורם של בני המשפחה ניתן להבין שהתאומים נולדו כפגים קטנטנים שסיכוייהם לשרוד היו נמוכים מאוד בתנאי הרפואה שהיו קיימים לפני 60 שנה. בת המשפחה אף מידע כי הוצא להורים לראות את הפגים בטרם נקברו, אך ההורים סרבו על רקע היותם כהנים. אנחנו מזמינים את בני המשפחה לפנות אלינו ואנחנו נעשה כל שאפשר כדי לסייע בידם לאתר את המסמכים והמידע הנוגע לאשפוז, לאפשר להם את סגירת המעגל. יכול להיות ששווה לנסות גם את זה.